שלום וברכה לכולם, שמי ישראל אסולין, סופר סתם ובעל חנות את השמישי קדושה בנתיבות בשם הדר הקודש. ימים לא פשוטים ולא קלים לכולם, ימים שאתה לצערנו פותח את החנות מהבוקר עד הערב, יושב בעס לפי הכללים ולפי החוקים, ולצערנו אין לקוחות בצדק, לא באים ולא יוצאים. לצערנו אתה כל יום מגיע סוף יום לבית, האישה, הילדים מסתכלים עליך אם תביא איתך איזה בשורה טובה, איזה תקווה או משהו. לצערנו כמעט ואין הזמנות וכמעט ואין לקוחות. אז חלילה לא בא לבקש לא נדבה ולא תרומה מאף אחד, אלא אפילו מה שנקרא להציע הזדמנות עסקית. אם יש לכם בר מצווה בקרוב לילד, צריכים מזוזות, צריכים טלית, סידור, כיפה, תפילין, חשבתם אי פעם לעשות ספר תורה לעילוי נשמת יקירכם, ספר תורה להצלחה, יש לכם פה הזדמנות, באמת הזדמנות לנצל אותה, לקבל מחיר של הנחה של עד 40-50% הנחה אפילו על המוצר. מוצר, כל מוצר לפי מי ספר תורה, הדבר הכי פשוט ברמת עידור גבוהה ובמחיר ממש ממש אטרקטיבי, בשל המצב שזקוקים אנחנו לפרנסה, ואתם אם אתם צריכים את המוצר כמובן, אז תוכלו לנצל את ההזדמנות ולקבל מוצר בהנחה ממש משמעותית. תעזרו לנו ונוכל לעזור לכם בחזרה, ושכל עם ישראל ידע ימים טובים ויפים יותר. תודה רבה. ותוכלו לחפש אותנו כמובן בכל רשת חיפוש, אדר הקודש נתיבות, ולהגיע אלינו. תודה רבה.